אין שני נרטיבים, אין שתי אמיתות, יש אמת אחת, והאמת הזאת פשוטה מאוד. ארץ ישראל שייכת לעם ישראל. אני מודיע היום שבכוונתי לפעול בכל כוחי כדי להקים ממשלת אחדות לאומית יחד עם ידידי יאיר לפיד, כדי שבעזרת השם ביחד נחלץ את המדינה מהסחרור ונחזיר את ישראל למסלולה. שמעתי את נפתלי בנט. לצערי הוא שוב מוליך שולל את הציבור. אותם שקרים, אותם סיסמאות חלולות ונבובות על שנאה ופילוג ממי שנותן את ידו לשנאה ולפילוג. וגם מי שמחולל, אני חייב להגיד, את הונאת המאה. שיהיה ברור, לא נאפשר שממשלת ישראל תכיר במדינה פלסטינית בשום מצב, ולא נאפשר שישראל תמסור ולו סנטימטר של אדמה לערבים. בשביל זה אנחנו כאן, לשמור על ארץ ישראל כמו שתמיד עשינו. גם בשדה הפוליטי אנחנו עוברים מהחורף. Largest medical complex in Gaza.